ארצות הברית, 2 בלילה. אני יודע איזה חור רחוב בניו יורק, בג'הנם שמה, בניין של 20-30 קומות. אישה, אחרי לידה, קיבלה דיכאון, קיבלה ג'הנם, תפסה את התינוק, זרקה מהחלון. אתם מתארים לעצמכם תינוק מוטס מקומה 30 למטה? מה אתם אומרים, הילד הזה חי או מת? חי, מת, הרציני. פיתה, מה? 30 קומות, לא יודע, חלקים לא ימצאו. אבל תהי, באותה שעה בדיוק, מישהו שלא היה אמור להיות שם, החליט לעשות ריצה. הוא רואה משהו אף מהשמיים, הוא תופס אותו. לא קרה לילד כלום. מי זה היה האיש הזה? אלוף העולם בתפיסת כדור. מי הביא את האיש הזה בשתיים בלילה לעשות ריצה באותו רחוב? רבותיי, זה עניין של שנייה. אם הוא מאחר שנייה, הילד הזה צולל לרצפה. פום! הוא הגיע. מי שלח אותו? הילד הזה לא נגזר עליו למות, לא יעזור לך כלום. אז גם אם אתה תזרוק אותו, הוא יעבור אחד, בדיוק הוא אלוף העולם בתפיסת כדור, ובדיוק הוא יגיע לשם, ובדיוק באותה שעה, ופס! איזה צירוף מקרים. פשוט מדהים. זה לא יאומן, זה סופר, זה עולם קטן. ממש מתרגשת. צריכה אשפוז. אתם לא נורמלים. תעצור, איך זה יכול להיות? מי עשה את זה? אבל די, מי שצריך למות, מת.